הבאתי שתי רוקטס וכמה גרנידים. נראה לי זה לוטרום, בוא נראה. או, נייס. נייס, יש אלף גן פאודר, נייס. איזי. קל. אל תשכחו לבנות טול קבורדים בחוץ. נייס רייד. I got broads in Atlanta, just at the lean the family. I am the one, the way your son don't need a gun to get respect.